הנושא הבא נשמע קצת כמו כתב חידה. היא יפהפייה נרדמת שנולדה באוסטרליה וגדלה בישראל. קוראים לה ספארי והיא הולכת לחכב בטקס ההשבעה של אובמה בוושינגטון. עם התמונות שלה משה גרטל. לא בכל יום זוכה ישראל לקחת חלק פעיל בטקס השבעתו של נשיא ארצות הברית. פרח הספארי מהיחידים שיזכה לכבוד הזה. הספארי יגיע מישראל ויעניק לטקס את הצבעוניות הנדרשת. השנה הראשונה שהצלחנו להגיע עם תוצרת מאוד איכותית אחרי כ3 שנים של ניסיונות ושיפורים טכנולוגיים. הספארי, או בשמו הלועזי לוקדנדרון ספארי סאנסט, עשה עלייה מאוסטרליה לפני כ20 שנה. מאז אומרים המגדלים, כמויות הייצוא גדלות, לעתים קשה להדביק את הביקוש, במיוחד בתקופת החגים הנוצרים. יש עלייה בביקוש, הן מבחינת הארליה והספארי וכל המוצרים הדומיננטיים בענף הירוקים. 30 מגדלי פרח הספארי בישראל חברו יחדיו, ושיגור הפרחים לוושינגטון ולעולם כולו בעיצומו. זו העונה. ספארי הולך לישון, נכנס לתרדמת עמוקה תוך פחות מ-24 שעות. בעזרת האמצעים הטכנולוגיים שפיתחנו למטרה הזאת. ואיך מרדימים פרח? זה פיתוח ייחודי לאגרקסקו ומכון וולקני. מורידים את ריכוז החמצן באוויר בבית הקירור שבבטן האונייה ומוסיפים פחמן דו-חמצני. ואיך מחזירים את הספארי לחיים? זה פשוט. מוציאים אותו מהתרדמת ולפניו עוד 10 ימי פריחה מרהיבה, אדום, בוהק וסוער. השנה נשלחו לעולם 5 מיליון ענפי ספארי, ולצד ייצוא הפרחים האחרים רשמו המגדלים הכנסה נאה של 30 מיליון אירו. לא רע, בהתחשב במשבר הכלכלי. תראו את הצבע הנפלא, מה עוד אתם צריכים? הכנסה יפה לחקלאים, ייצוא ישראלי מתפתח. חג שמח, קריסמס, חנוכה גם כן. גם בימים של קסאמי